מספר 7, כובש את הראשון שלו, פרלל ובאפור. וזה, איזה גול! איזה גולאזו, לאו, מסי! לאו מסי, משתיק את אוהדי טוטנהאם. אנחנו מסכמים עשור דניאל עם מיטב אנשינו שכבר יושבים. מה זה, יסודות בחברה? הוא מציץ, הוא מציץ. ממש. ונדב יעקבי, שלום לכם. כמו זה הילדים הרי? תראים את זה, הם באו גם בתלבושת אחידה כולם. כן, ממש. אני באה לידך. אני רוצה להגיד לך שאילדיס העתיק מנדב. עוד מעט נראה אם העתקתי. בבחירות, בבחירות. הרגעים הכי גדולים של העשור שלי זה הרגעים שבהם הכרתי אתכם, את כולכם. וואו. איזה רגע. היום עלה באתר מיני סייט עם כל המועמדים לסיכום עשור, 31 כמובן לדצמבר, תעלה תוכנית מיוחדת שמסכמת את העשור, אבל זה הזמן לבחירות של מגרש פתוח, ואנחנו נתחיל בסיפור. כן, הסיפור של העשור, ובחרנו את השלישייה הזאת לספתח את זה. טליה סלנט, נדב יעקבי, אלי ילדיס, שלום, ברוכים הבאים לאולפן. טליה? אני מתחילה. את הכבוד לפתוח. טוב, אז התבקשתי לבחור את שלושת המקומות הראשונים שלי, והאמת, בחרתי בצורה קצת אחרת, לאו דווקא הסיפורים הכי גדולים של העשור, אלא כל מיני רגעים, נדב לא מצליח לחבר את הטלפון, זה באמת משהו. גם זרוק, זרוק את זה מהחלונות. אז במקום השלישי בחרתי את הסיפור של אוסקר פיסטוריוס, פשוט כי זה סיפור שהוא טוב מדי בשביל להיות אמיתי, הוא מורכב מדי, הוא גם היה רץ הפרלימפי הראשון, רץ על להבים, עשה מאבק נורא גדול בשביל להשתתף במשחקים האולימפיים, ועשה את זה, ואז מגיע הטוויסט המטורף שהוא רוצח את החברה שלו ונכנס לכלא, בהתחלה הוא אשם בהריגה, אחר כך האישום מוחמר והוא נכנס ל-13 שנים לכלא, וזה פשוט לדעתי סיפור כל כך מטורף שהוא חייב להיות בין הסיפורים של העשור. במקום השני בחרתי את זריקת הסרט של ערן זהבי, כי הרגשתי שערן זהבי צריך להיות איכשהו ברשימה, וזה מה שהציעו לנו במסגרת הקטגוריה הזאת. אז זה לא שאני חושבת שזה הרגע הכי גדול שלו, אבל זה כל משהו ערן זהבי באירוע אחד. זה מסמל את הנבחרת, וגם את זהבי שהוא פשוט גדול מדי בשביל הנבחרת גם ברגע הזה. ובמקום הראשון, לדעתי הסיפור שעשה את האפקט הכי גדול, גם מבחינה חברתית, גם מבחינת, אני חושבת שזה קשור קשר ישיר לאחד הדברים הכי גדולים שקרו בעשור האחרון, וזאת מהפכת המיטו, וזה הסיפור של החשיפה של ההתעללות של הרופא, רופא הנבחרת האמריקאית בהתעמלות לארי נסאר, זה שהוא נשלח לכלא ל-175 שנים, אחרי שמאות מתעמלות התלוננו נגדו, והאומץ שבה עלתה כל אחת מהמתעמלות וסיפרה את הסיפור שלה ואת הפגיעה שלה, אני חושבת שזה הרגע הכי חשוב של לעשות. בחירות יוצאות מהכלל, באמת, גם מבחינה מקומית וגם... מקוריות גם. תודה. אז זאת טליה סלנט, נדב יעקבי אליך. טוב, אני החלטתי להיות מאוד פרובינציאלי. אבל לא פרובינציאלי במובן המקומי הגיאוגרפי, אלא... עולמי צר כעולם נמלה. ממש. כדורגל, כל השאר לא מעניין אותי. לא, אני צוחק, אבל... גמור. אבל החלטתי להתרכז רק בדברים שאני באמת חושב שאני מבין בהם. לא בטוח, אבל יותר מבין, מ... מבין. יותר מענפים אחרים. אז ככה, במקום השלישי, הטירוף שהיה בשנה שעברה סביב גמר גביע ליברטדורס. כלומר, וואו, משחק שאמור... האוטובוס שנרגע... עזוב, זה רק חלק קטן מתוך כל הטירוף המוחלט הזה, שמראה מה זה כדורגל, מה זה עושה לאנשים, מוציא אנשים מהטירוף שלהם, מוציא אותם למקומות לא הגיוניים, גמר בסך הכל של שתי קבוצות שרוצות לשחק לקבוע מי אלופת דרום אמריקה, מעבירים את זה ליבשת אחרת. מטיסים אותה. מזל שלא לירח. יבשת של הכובש. של הכובש. למדינה של הכובש. שהליברטדורס זה המשחררים. עזב אותה שפה, עזב אותה שפה. אבל זה באמת היה משהו מטורף, חולני, ואני מאוד מאוד שמח שהשנה הגיעו שם סוף סוף להיגיון, והחליטו ללכת על משחק אחד, וראינו משחק אחד בגמר, והיה דרמה ופלמנגו ניצחה, אבל זה היה באמת שיא השיאים של הטירוף שכדורגל יכול להביא אותנו, בלי הרוגים. אוקיי, מקום שני. עוברים להרוגים. בדיוק. יפה. אז הכדורגל הוא הענף הכי פוליטי בעולם. תמיד אומרים, לא לערב פוליטיקה בספורט, קשקוש מקושקש. ענף הספורט הכי
פוליטי בעולם זה כדורגל. תראו מה קורה עם ברצלונה וקטלוניה, תראו מה קרה במונדיאל 78 בארגנטינה, והשיא, אני חושב, היה מה שקרה ב-2011 במצרים. מהפכה, כל הסיפורים שקרו שם, מורסי עולה לשלטון, ואז בגלל שהאוהדים של אלאלי וזמאלק, בעיקר אלאלי, יצאו כנגד המשטר, המשטר בא לנקום בהם, ובמשחק שמתקיים באסמאעיליה נרצחים 72 אוהדים של אלאלי. סכינים באצטדיון, העלימו עין, אפשרו לאוהדים להיכנס. סיפור מטורף, ומאז אגב, עד היום, משחקי הליגה במצרים מתקיימים ללא קהל. חוץ ממקרים מאוד מאוד נדירים, או אם זה משחקים של הנבחרת, אנחנו מדברים כבר על 8 שנים שבמצרים לא מגיעים אוהדים לראות מהפחד שהדבר הזה יתפתח שוב, וזה באמת השיא השיאים של הטירוף, של הערבוב של פוליטיקו בספורט, זה רק מקרה אחד. המקום הראשון זה האוליגרכים החדשים. יפה, הכדורגל משתנה כל הזמן, פעם הבעלים היו כל מיני, אתה יודע, מנצ'סטר יונייטד הייתה פעם בבעלות של משפחה של קצבים, היה להם איזה איטליז, והם קנו את מנצ'סטר יונייטד. אחרי זה באו כל מיני אנשים קצת יותר עשירים, ואחרי זה מיליארדרים ואוליגרכים כמו אברמוביץ', והסי-אסים זה מה שקורה בשנים האחרונות, שמדינות קונות קבוצות. אבו דאבי קנתה את מנצ'סטר סיטי, עזוב איך קוראים לזה, וקטר קונה את פריס סן ז'רמן, ולא משנה שיש שם כל מיני אנשים בדרך, חברות ניהול, מדינות קונות קבוצות כדורגל, משקיעות שם סכומי עתק, שבשבילהם זה פינאץ, והנה, מנצ'סטר סיטי זוכה באליפות אנגליה כבר 3 פעמים בשנים האחרונות, סן ג'רמן בכלל פותחת פער מטורף על פני כל הקבוצות, אבל עדיין שתיהן לא מצליחות לזכות בליגת האלופות. עם כל הכסף הגדול, עם כל המיליארדים, ליגת האלופות עדיין גדול עליהם. אלי. סניור. תורך. אני בחרתי במקום השלישי את התאונה של שום אחר. שהוא בעצם גדול הנהגים עד היום, 7 אליפויות עולם בפורמולה אחת, נפצע בתאונות על המסלול כנהג פורמולה אחת וקטגוריות אחרות, נפצע גם אחרי שהוא פרש מפורמולה אחת, הלך לקריירה באופנועים, גם שם נפצע פציעה קשה, התאושש ממנה וחזר להתחרות בפורמולה אחת. הווינר האולטימטיבי של הענף הזה. כן, נפגע בתאונת סקי כשהוא בא לעזור לאיזה ילדה של חברה של הבן שלו, שככה הייתה מחוץ למסלול. ריסק את הראש, ריסק את הקסדה, נמצא במצב שעד היום המשפחה מגוננת עליו, אנחנו לא יודעים באיזה מצב. זה הדבר הכי מדהים, העובדה שאנחנו נמצאים... הנידור הזה. כמה עברו? 6 שנים, משהו כזה? יותר, לא? יותר. 6 שנים, 6 שנים. 6 שנים שאף אחד לא יודע מה מצבו. יודעים, אבל לא מוצאים את זה החוצה. ברור לחלוטין. מדי פעם יש איזה שמועות על איזה מכשפה שהחליפה לו את הדם, או שמו לו כל מיני דברים, טיפולים חדשניים. טיפולים מיוחדים שהוא נוסע לקבל בצרפת או במקום אחר. יש דיווחים של אנשים שבאו וראו איתו מרוץ או משהו כזה וישבו איתו בבית, אבל המשפחה עומדת כחומה בצורה ולא מספקת איזשהו מידע על מצבו. זאת אומרת, הוא בהכרה, הוא לא בהכרה, הוא מתקשר. אנחנו יודעים שכבר אחרי שנה משקל הגוף שלו הגיע ל-45 קילו. וואו. אוקיי, זאת אומרת, לא יודע מה נשאר שם, אבל זה לא רק התאונה, זה גם... כל מעטי המסתורין שיש לאחר מכן, לפני, אתה יודע, כדי להגן על בן אדם כל כך שהיה חשוף בפני הציבור והתקשורת, אז זה סיפור אחד. הסיפור השני, בעיני אחד הסיפורים הגדולים בעשור, הוא דרמה אנושית, פשוט דרמה אנושית. מה שקרה עם ה... לא, זה השני. הדרמה האנושית. הדרמה האנושית, כן, המקום של השחיתות בפיפה. כי די כבר, די כבר. אתם יודעים, אולי, זה לא שאני חושב שהשחיתות בפיפה נגמרה, היא לא. וואו. בטח לא כשהמונדיאל בקטר. היא לא נגמרה. כן, אבל המונדיאל בקטר נקבע אצלו, אצל מלאטר. אבל לא עשו את השינוי. אצלו. ופלטיני גם מה שקורה איתו עכשיו. והבן. עכשיו, כל הדברים האלו, אני לא, אני באמת לא נאיבי, ואני לא חושב שהשחיתות נגמרה בפיפה. או בגופים הגדולים של הוועד האולימפי. הסיפור של קטר הוא באמת זועק לשמיים, כי זה אחד המונדיאלים הכי לא מוצדקים שיכולים להיות. התקווה שלי שבעקבות מה שקרה שם, יזהרו קצת יותר. אני לא חושב שהשחיתות נגמרה, באמת שלא. אבל הם יזהרו קצת יותר, כי לפני זה הם באמת, סליחה על הביטוי, השתינו מהמקפצה. לקבוע מונדיאל בקטר עם כל מה שזה אומר, זה באמת, סליחה על הביטוי, להשתין מהמקפצה. אבל איזה חורף יהיה לנו ב-2022? חורף חם. כן, מאוד. מקום ראשון? מקום ראשון זה דרמה אנושית. בעיניי, זה סיפור עם קבוצת הילדים התאילנדית, קבוצת הכדורגל שנכנסה למערות, זה היה, נדמה לי, הם נכנסו ב-23 או ב-24 ביוני למערה, היו שם הצפות ולא יכלו להגיע אליהם,
ארבעה ביולי, שזה יותר מעשרה ימים אחרי, רק אז הצליחו להגיע אליהם בפעם הראשונה ולהתחיל לחלץ משם, שהמבצע הזה הסתיים בעשרה ביולי. זאת אומרת, כל העולם עצר את נשימתו, הגניבו לשם מצלמות, הצליחו להיכנס פנימה והצליחו לחלץ את כל הנערים האלה, כשהם בחיים, במבצע מאוד מאוד מסובך של צוללנים שנכנסים ומוציאים אותם. אני אוהב דרמות, זאת הייתה דרמה מאוד מאוד גדולה ומרגשת ועם happy ending. יפה מאוד. חברים, אנחנו מודים לכם מאוד בינתיים. טליה, את נשארת איתנו. לא הולכת. ואתם יותר ממוזמנים להיכנס באמת למיני סייט שלנו, להשתתף בהצבעה בקטגוריות השונות, לקראת סוף החודש, ואז הכל ככה ייחשף לנגד עיניכם. יש גם אחלה פרסים. לבית של העובדים בישראל יש אפליקציה חדשה, חפשו ההסתדרות בחנויות האפליקציה.